כאן אנחנו רוצים להזמין מישהי שמוכרת בכל בית בישראל. בישראל כבר שנים, אולי מעל 20 שנה לדעתי. לדעתי היא טבעה את המושג דוגמגישה. דוגמגישה? דוגמגישה. נכון, גבירותיי ורבותיי, היא הייתה נערת הגלגל בגלגל המזל. נכון. קבלו את סיגל שחמון. שלום. מה קורה? מה שלומכם? ברוכים הנמצאים. גאוות העדה העיראקית. דלל אלנק. אתה גם עיראקי. חצי, כן. אז איך אומרים... אתה מתה? חצי, כן. פתחי, מה זה משפט? אתה מדבר? לא, מדבר. אני רק כללות, אני ככה... אני מדברת. כן? אני כותבת קוראת ערבי. בוודאי. די, תגידי משהו. קוראת? אש קטרדי קלק. וואללה. אני יכולה לעשות את כל האימון הזה. וואללה. אבל תגיד, מה הם קמו עלינו עכשיו, העיראקי? מה קשור? לא, הם בשוליים. מה קשור? הם באחות. מה שלומך, מה שלומך בימינו אלה? מה אני אגיד לך, אין תקופה טובה מזו. כן, איזה תקופה נהדרת. שלא תיגמר לעולם. לא. מה שנקרא. תקשיב, אתה יודע מה חשבתי? מה חשבת? כאילו, אתה יודע, אנחנו קמים כל בוקר, מה לעשות בטלוויזיה? אתה בודק את הרייטינג, זה עשה 6, זה עשה 7, זה עשה 8, זה... היא הייתה, עשתה 950% רייטינג, כל תוכנית. זה היה ימים אחרים. לא, אבל זה כאילו... לא היה, זה עניין של ביקוש והיצע, בוא. גם של יפגות. היו 42% רייטינג. יואו, זה מטורף. ביום היית אנונימי, בלילה כבר היית, כל המדינה ידעה מי אתה זה. אבל עזבת את תחום הבידור והתקשורת, הלכת, היום את מעצבת פנים. ופנים, נכון, תכף ותסבירי לנו. אבל לא, קודם תסבירי למה עזבת את תחום התקשורת. זאת אומרת, הייתה לך הצלחה, הגשת תוכניות בוקר, הגשת 7 שנים תוכנית בבוקר, הגשת נכון. תוכניות לייפסטייל, היית כל הזמן עובדת. נכון. ופתאום יום אחד קמת ואמרת, זהו, מה קרה? קרה, אני אגיד לך, זה כמו שאומרים שזמר מפסיק ליהנות בהופעות, שלא ישיר יותר. אז המון פעמים בתוכניות ערכתי יחד עם העורכת את התכנים, ואז הבאתי דברים שמעניינים אותי ומפרים אותי, וכשזה הפך להיות כבר, אתה יודע, אנשים שמשלמים באים להתראיין, אז כבר היה לי... שהכל מכור. בדיוק, אז כבר היה לי פחות... מה, ועיצוב פנים ופנים, תכף נגיד לזה, יותר מטלוויזיה, יותר מלארח. תקשיב, מלא דברים מעניינים אותי, ואני גם עוד לא סיימתי. אני יש לי עוד, אני עוד עלולה לחזור פתאום. עלולה, עשויה. פתאום הלכת ללמוד עיצוב פנים. כן, תמיד התעסקתי באסתטיקה של חללים, ואז הלכתי ללמוד את זה, היה לי את זה באופן טבעי, אבל סתם בשביל התעודה. ובגיל 50 עשיתי עוד שינוי מקצועי, ואני מאמנת מנטלית. מה זה אומר? וזה גם לא נולד ביום אחד. זה אומר שאני עובדת עם אנשים על התודעה שלהם בשביל להבין מה קבור להם בתת המודע. כי אם אנחנו לא נבין מה קבור כאן, לא נבין איך לפרום את המחסומים שלה. רציתי להבין מה קבור כאן, אני עצמי לא מבין מה קבור כאן. רגע, אבל תגידי, פתחת אחרי 7 באוקטובר, פתחת משהו שנקרא חמל. חמלה. חדר מנוחה לאומי. נכון. חמל חמלה. נכון. מה? לפני 7 באוקטובר, ההרצאה שלי, שעבדתי עליה באמת לא מעט זמן, יצאה לאור, ויצאתי לעולמות גדולים, ואז פרצה המלחמה, ונגמרו לי העולמות הגדולים. ואז אמרתי, אוקיי, מה אני עושה, מה אני עושה? וחברה שלי אמרה לי, רגע, תעשי בבית. אמרתי לה, בבית? נכנס אנשים עליי בבית? אמרה לי, כן. עכשיו, בגלל שזה גם מן תקופה כזאת שאני אומרת, רגע, כמה אנשים יכנסו למקלט שלי, אז עשיתי ערב ממש אינטימי. הנה, אנחנו רואים. כן, והוא קורא אצלי בבית, וזה פשוט קסם, כי קורית שם גם ההרצאה וגם יש מעגלי שיח, וזה ערב מהמם, זה ערב של 3 שעות. סביב מה? סביב חמלה? לא, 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 החמל חמלה זו הכותרת. מה שבפנים זו ההרצאה שלי, אני מדברת באמת על הדברים, על כל מיני תחנות בחיים שלי, שהן לא למען הרכילות, אלא למען על... באילו קשיים נתקלתי ואיך צלחתי אותם. אז בואי ניגע בזה. יגידו, האישה הכי יפה בארץ, בטח בכל עדות עיראק. איזה קשיים כבר יש לה. לא, כן, מתחתנת עם עשירים, נוסעת בכל העולם, שחקנים, סלב, זקי אבני, כולם מכירים את ההיסטוריה. הדוגמנית במילאנו, בוא. פירקה את ה... נקרא, קאטווק ב... איך את יכולה לבוא למישהי ולהגיד לה, אני חוויתי קשיים, אני... בואי, את כן חיית את חיי הזוהר. אבל רגע, אני בת אנוש? כן. יופי. אני נהנה מהשיחה הזאת עכשיו. לא, אם אני בת אנוש... זאת אומרת שאני בחור שהתחיל. זה לא משנה איך אני נראית, באיזה רכב אני נוסעת או באיזה בית אני גדלה. יש לי בדיוק את אותם שיעורים כמו לכל בנה. יאללה. כן, כולנו בסוף. אז תני לנו טיפ העצמה או איך לנהל את החיים שלך או... שורה שהיא חשובה, מוטו. אין טיפה עצמה. אני אגיד שהמון אנשים ממעטים לשמוע את הקול הפנימי שלהם, וזה לא אינטואיציה, אלא באמת מה אני רוצה, או מה אני רוצה. או המון אנשים יכולות להגיד לי, לא טוב לי בזוגיות שלי.
אז אומרת לה, אוקיי, אז מה הסיבה שאת נשארת? ואז בעצם אתה שומע את הפחדים. וכשהפחדים מנהלים את החיים שלנו, אנחנו בצרות גדולות. אני עושה הכי טוב, אני מדחיק. לא מקשיב לשום דבר. כן, אבל אז הוא מתפרץ על אנשים, הוא מתפרץ עליי, את מבינה? קודם כל, מי שמדחיק, זה חייב להתפרץ. אתה צודק, אני מתנצל. זה חייב להתפרץ, אגב. אבל יש לך אמונות תפלות, מאוד מוזרות, אני חייב להגיד. אני לא זוכר כרגע מה. אני נלחמת בהן. אבל מאוד מוזרות. כי זה כאילו, אני אומרת, אני מנהלת... אם מישהו אומר משהו לא טוב, את צריכה לקור ולשבת. מה? לא, אם קורה אסון, אם אני שומעת על אסון שקרה, אז לרוב, זה יעל בר זוהר נתנה לי את זה. מאמצת אמונות תפלות. ירושה ממך, יעלי. כן, לקחתי ממנה. מה, התרסק מסוק בפיליפינים. אני מיד אקום ואתיישב, בטח עם פחד הטיסה שלי. יש לך פחד טיסה של 27 שנים, התגברת עליו, הבנתי. אני הרבה יותר, קודם כל אני טסה. אני טסה, היום אני גם הרבה פחות סובלת, עשיתי גם טיפול ב-EMDR, שזה ממש טיפולים בפוסט-טראומה, כי לא סתם עליתי על מטוס ופחדתי. זהו, קרה סיפור. קרה דבר. קרה דבר היום ונורא. קרה דבר, הייתי נוסעת, הרי היה לי פעם בן זוג בניו יורק, הייתי נוסעת חמישי ראשון, חמישי חורשת, לא היה לי פחד בכלל. ואז יום אחד עליתי על טיסה, והייתה לי תחושה לא טובה בבטן, ואמרתי, אני אגיד לחברות שלי, אני לא אגיד, אני הייתי רווקה, הם היו אמהות כבר, אמרתי, מה אני אגיד להם, שאין לי הרגשה טובה? אז עליתי על המטוס, ובאמת, אני ככה רואה את שמי תל אביב באופק, ואני אומרת, פעם ראשונה שהבטן שלי לא מדויקת. איך שחולפת בי המחשבה, היה כזה בום, פגע ברק, במטוס, חושב עליה לילה חושך חורף. חשיכה מוחלטת. עשיתי תמרמורת, רק במחשבה הזה, אני כל כך מפחד. אתה לא מבין איזה פחד. חשיכה מוחלטת, ויש במנוע. במטוס, בבקשה. ויש במנוע? יש במנוע, ואף אחד לא אומר דבר. לא, dear passenger, כלום. דממת על חוט מוות. מתפללים... לא, המרוב שאנשים היו בשוק, הם אפילו לא דיברו. עכשיו, זו הייתה טיסה הומה וואו. בקיצור, ואז נחתנו, זה לא היה, לשמחתנו, זה לא הייתה נחיתת עונש. בטח קמת ועלית איזה 15 פעם. תקשיב, אני... לא, אני בעיקר הייתי עסוקה בלפקוד. אני הייתי בהיסטריה מוחלטת. ואחרי 3 דקות בערך קיבלו את האש של המנוע, הדליקו את האורות, חיכו לנו אמבולנסים וזה, אבל הכל היה רגיל, אבל הטראומה נשארה. וזהו, מאותו נסיעה, זהו, נגמר הסיפור? מאותה נסיעה, תקשיב, עוד קראו לי עוד מיני כל מיני טיסות לא נעימות, כי כשאתה מפחד ממשהו, אתה מושך אותו. כן, אה? כן, אז קרה לי. אני רוצה לשאול, דווקא גדלת כילדה, על פי הסיפורים שלך, כילדה לא יפה, שהחשיבה את עצמה. תגיד, היה לך שפם. לא אגיד, היה לך שפם. לא, אבל היה לך שפם עיראקי כזה. אז בואו נזכר שאני עיראקית. אז קראו לי שפמנון וחד גבה. ובאמת, הייתי ילדה שהסתכלה במראה, ויופי לא ראיתי. באמת? ממש. אבל היית יפה. אני חושבת שבגלל זה... בואו נגיד שיש עיראקיות בלי שפם וחד גבה, אני מכיר הרבה גדלתי. יש. אוקיי, אוקיי. אבל בגדול זה... ספציפית עליה, זה לא מכליל. אוקיי, בוא. זו עדה די סעירה, בוא. אבל... ואני זוכרת שהסתכלתי במראה, אמרתי, יו, אני חייבת, איך אני ממקסמת את זה? אז לאט לאט, זה, אתה יודע, זה קרה. איך עדיף לחיות? הסרת שיער, פשוט. זה, כן, אבל זה גם הסרת שיער, זה כמו שמישהו שמן מרזה, עדיין בתוכו הוא שמן. כן. איך עדיף לגדול כילדה יפהפייה שגודלת להיות אישה יפה, או כילדה ספמנונית? ש... אני בוחרת את ב' ואני אגיד לך למה. לא בגלל שהיום אני נראה טוב, זה לא העניין. בגלל שאני לא אחזתי באיזה מוט חיצוני שמגדיר אותי. זה המזל שלי. בעיניי, שהסתכלתי במראה ולא חשבתי שאני יפה ולא הייתי מהילדות האלה... איך עושים את המעבר הזה בין ילדה שחווה את עצמה כמכוערת, לבין... טק, אני דוגמנית עכשיו במילה. אתה מה שנקרא מאוד מרומז. לא, ככה היא חוותה את עצמה. קודם כל עושים דרך, עושים דרך. עכשיו באמת, זה לא שבאתי להיות דוגמנית במילאנו, זה שבכלל באתי עם חברה, כי היא רצתה להיות דוגמנית. אה, זה הסיפור הקלאסי שכל הדוגמניות מספרות. כולם לקחות את השקר שלה, את הסיפור שלה. הלב שלי עם החברה הזאת שבאה, בואי, את מלווה אותי, ואז בסוף היא מתקבלת, והיא אומרים לה סי-סי. לא, אל תדאג, החיים שלה היו נפלאים גם כן. אז מה, באתי עם חברה לאודישן ואמרו... לא לאודישן, בכלל לפגישה, ואז אמרו לי, רגע, לך יש תמונות, אז אמרתי להם, כן. כן, עם שפם, יש לי תמונות עם שפם. בדיוק, בואו תראו, הייתי סדם בגלגול הקודם. אם ערוץ 14 מקים מחר גלגל המזל, והוא קורא לך... גלגל המזל. בואי תנחי את גלגל המזל עם כל המשתמע, ללכת לסובב את האותיות, הגלגלים וכל הדבר. אין סיכוי. אני אגיד לך, גם שקיבלתי את ההצעה לגלגל המזל, שהייתי בת 24, אמרתי לסוכן שזה מה שאתה מעריך אותי, לעמוד ולסובב אותיות, כאילו, כעסתי עליו אפילו. ואז הוא אמר לי... ב-40% רייטינג. כן. ואז הוא אמר לי, שחמוד, זה ערוץ 2, זו חשיפה מעולה, לך תדעי מה את יכולה לעשות עם זה עכשיו, אני יודעת לפתוח דלתות. אמרתי לו, אתה יודע מה, תן לי לישון את זה, ואז קמתי בבוקר, ואז אמרתי לו,
יאללה, בוא נלך על ההרפתקה הזאת, ואכן... אחת ההרפתקה. כן. אין תפקידים קטנים, יש רק שחקנים קטנים. אבל מה מעצבן? רות גונזלס. לא, היא מהממת. היא ניצחה, אגב, בתחרות שארז עשה, רות גונזלס ניצחה. וואי, התחרות שארז עשה. היא הפסידה בתחרות. בסדר. אני יצאתי מקום שני. מקום שני וזה... סיגל שחמוט, תודה שבאת. היה לי כיף. המון בהצלחה.